מבט לאחור, הנה חזרנו. את חלקה השני של התוכנית נייחד למאבק חרדים חילוניים. אקטואלי, נכון, בפתח תקווה נחנך קולנוע חדש. יותר מזה, יוקרנו בו סרטים גם בשבת, והמהומה כצפוי גדולה. הנה ראשית, איתן אורן, על הרחוב הסוער במיוחד. כך ליוו החסידים את הרב הראשי לפתח תקווה, שמעון ברוך סלומון, בבואו לחקירה במשטרה. הרב סלומון הוא הקיצוני בין שני הרבנים הראשיים של פתח תקווה, והוא שסחף את מאות חסידיו למחאה אלימה נגד חילול השבת בעיר. בליל שבת הפגינו החסידים עם הרבי שלהם מול הקולנוע, ושם הוא קרא להם להמשיך ולמחות. ואומנם למחרת, בבוקר יום שבת, לאחר התפילה, הגיעו החסידים הנה לקפה גן עדן, מקום מושבם של יהודים חילונים, המעבירים את זמנם במשחקי קובייה למיניהם. החסידים הגיעו הנה והחלו לשבור זגוגיות, לעקור את הסורגים ממקומם ואת דלת המתכת שבכניסה. במקום החלה קטטה המונית בין החסידים שומרי השבת ובין יושבי הקפה. נכנסו בפנים, שברו כיסאות, שברו את החלונות, עקרו את הדלת ממקומם והתחילו להרביץ לנו. שבוע שעבר גם פתחו לי את הראש. מספיק, ולא רצינו לערב את המשטרה ואת הגורמים האחרים. ואנחנו ביקשנו מרב סלומון שיש לנו אישור, אם יש לו איזה טענות, יכול לפנות לעיריית פתח תקווה, יכול להיות למשטרה, והיא יכולה לסגור את המקום ולא הוא. הוא לא יכול להכריח אותנו מה לעשות, אנחנו בדת. הוא הדתי, הוא יכול להיות בבית הכנסת לבד, אבל אנחנו רוצים להיות בשבת פה, כי אין לנו איפה ללכת, פשוט מאוד. אל המצלמה סרבו במשטרה להגיב. המצב הדין אמרו לנו שם. אם יהיו מספיק ראיות נגד הרב סלומון, נגיש כתב אישום, אמרו. הרב הראשי לפתח תקווה שנעצר על ידי השוטרים סירב גם הוא להגיב למצלמה. נודע שניסה להסביר את מעשה האלימות בכך שהותקף. בכל מקום נראה שנגד הרב נאספו ראיות של השגת גבול וגרימת נזק בשבת בקפה גן עדן. השאלה, אם יוגש נגדו כתב אישום. ומוטי קירשנבאום, כמו מוטי קירשנבאום, מזהה מיד סיפור מעניין. הוא יוצא לפתח תקווה, שם מנסה אורי זוהר לשכנע שהשבת מעל הכל, בוודאי מעל סרט של יום שישי. ומי עוד נמצא שם? פנינה רוזנבלום, שבאה להקשיב מקרוב. אז הנה הסיפור של קירשנבאום, אורי זוהר, ראש בראש, נגד פנינה. יום אחד לפני הרבה מאוד שנים, וזה סיפור אמיתי למרות שהוא מתחיל כמו אגדה, יצאו מיפו 5 רוכבים, שמותיהם יואל מוישה סלומון, זרח ברנט, שטמפר, גוטמן ודוקטור מזרקי, רופא יווני. השנה הייתה 1878. 4 החברים היהודיים לקחו איתם את הרופא כדי שיבדוק את המקום אשר בו רצו להתיישב ויראה אם הוא בכלל מתאים למושב בני אדם. משהגיעו למקום, כפר ערבי בשם אומלבס, מקורות הירקון, הסתכל הדוקטור היווני מסביב ואמר, אפילו האוויר נודף פה ריח מוות. 3 מהחברים והרופא עזבו את המקום בבהלה. יואל מוישה סלומון נשאר. אורי זוהר חוזר לפתח תקווה, אבל הפעם לא בראש שיירת הרוכבים של יואל מוישה סלומון. הרב זוהר בא לכאן אמש לדבר עם חילונים על קדושת השבת. זוהר הוא מה שקרוי חיית במה, גם בהדרתו החרדית. רבותיי, השבת בעם ישראל, הסבא שלך ושלך ושלי, והסבא של הרב תבורי, האדון תבורי, הקריבו את חייהם למען השבת הזאת. לא 100 ולא 200 ולא 300 שנה. 3,700 שנה של היסטוריה יהודית. על מה עינו אותנו, על מה רצחו אותנו, על מה שפכו את דמנו. על שום עניין אחר, רק תחללו את השבת בפומבי. המארגנים חוגים דתיים בעיר מבקשים לקיים את העצרת באווירה של פיוס, לשכנע בטוב. מחלקים ציפורנים ועוגיות, אבל גם העוגה המתוקה ביותר אינה מסוגלת לרסן את חריפות הוויכוח. כך נשמע אתמול הוויכוח ברחבה שלפני בניין העירייה בפתח תקווה. בעוד הרב זוהר נושא את דבריו, הגיע אל המקום קבוצה של מפגינים חילונים. מהומה זוטה שעוררו נמשכה דקות אחדות, בטרם חולצו מן הרחבה בחסות המשטרה. אני מבקש מהציבור שבא לשמוע, אנא רחמים, לא להגיב ובשום פנים ואופן לא להתייחס באלימות בשום צורה שהיא.
לאיזושהי הפרעה, אני מבקש רחמים. אנא, לא כדאי כל העניין. ואז פתאום, איך שאני עמדתי, פתאום מישהו בא וקרא לי הכל קרה נורא מהר, קרא את השלט שהיה בידי, ופתאום סחבו אותי, ואיזה דתי אחד רץ לעברי, והחילונים עפפו אותי מכל הצדדים. דתי אחד רץ לעברי והתחיל לצעוק, והחילונים ככה שמרו עליי. דקות אחדות של פנינה רוזנבלום ברחבה עשו נפלאות. תמונות בעמודים ראשונים בעיתונים, דיווח ברדיו ורעיון להשבוע יומן אירועים. אבל זהו עימות של תקשורת, כמעט ולא הורגש בשטח. אחד העם אומר, מי שמרגיש בליבו קשר אמיתי עם חיי האומה בכל הדורות, הוא לא יוכל בשום אופן לצייר לו מציאות עם ישראל בלי שבת